שלום לכולם. מכירים את זה שהשיער כל כך יבש ומה שעושים אי אפשר לצאת מזה. לא מרככי שיער, שום דבר לא עוזר. מה שאני עושה היום, אני אלמד אתכם להכין, זה מסכה לשיער. מהניסיון שלי של הרבה פעמים, זה ממש עושה את השיער שחבל על הזמן. שום מסכה שתקנו בחנות, זה לא ייתן את אותו אפקט. השיער אחר כך מורגש חזק ונעים ורך. זה מסכה שהיא בעיקרון לשיער יבש, גם להזנה וגם לתת מראה רך ומבריק לשיער. אז טוב, בואו נתחיל. הבסיס שהוא חובה בעצם במסכה הזאת זה אבוקדו. אם אפשר להשיג אורגני זה מצוין, שהוא בשל מאוד. בננה, גם בשלה מאוד. במקרה הזה את הבננה השגתי אורגנית, קצת חומה, לא נורא, עוד יותר טוב. וקרם קוקוס בלי חומרים משמרים. במקרה הזה, כמה שיותר שומני, יותר טוב. וזה הבסיס, ואפשר לעשות רק את זה, וזה יהיה יופי. כמה כמויות זה להעריך בערך, בהתאם לגודל השיער. לאורך השיער, סליחה. עכשיו אפשר להוסיף שמנים, ואני הבאתי לפה כמה אפשרויות נחמדות. כמובן שלא צריך את כל זה, ולא צריך סתם להשקיע כספים, מספיק קצת שמן זית, זה גם טוב. אבל בכל זאת, קצת להעשיר את הידע. עדיף שיהיה שמן אחד בכבישה קרה מאיכות טובה, מאשר שמנים מזוקקים שלא עושים כלום, לא עושים את מה שהם צריכים לעשות. בעצם הוציאו מהם או בחומרים כימיים או בחימום מסיבי את כל הערכים התזונתיים שלהם. ואיך יודעים? זה מאוד פשוט. אם לא כתוב שזה בכבישה קרה, זה לא בכבישה קרה. או באנגלית cold press. cold press. טוב. שמן קסטור או קיק הוא שמן שהוא נחשב מעולה לשיער ולחיזוק של השיער. בעצם הוא שמן מספר אחד לחיזוק השיער. מאוד מאוד סמיך. נשים ממש טיפה ממנו. אוקיי. עכשיו בשביל הוויטמין E יש את האפשרות לשמן נבט חיטה, או שאפשר שמן ויטמין E שהוא יותר סינתטי, אבל עושה את העבודה במקרה הזה. אני משתמשת בו לחיזוק הציפורניים וזה ממש רואים את ההבדל. שמן ויטמין E אפשר גם לקנות בקפסולות, שימו לב שיהיה ללא ג'לטין, ולחורר אותם. אז נשים קצת שמן נבט חיטה. שמן אבוקדו, נראה לי שאני אוותר במקרה הזה, כי כבר שמתי אבוקדו ואני שמה עוד שמני, אבל רק להראות. צריך להוציא אותו, לאחסן אותו במקרר. בכלל כדאי לקרוא כל שמן איך לאחסן אותו, ולהוציא אותו לפני השימוש, יקבל את טמפרטורת החדר, אחרת יהיה קשה למזוג אותו מהבקבוק ולנער טוב טוב לפני השימוש. אראגן זה שמן מעולה לשיער. שימו לב, לא כל מה שכתוב עליו שמן מרוקאי זה באמת אראגן. המקורי, מהאגוז, אראגן ממרוקו שעבר כבישה קרה. צריך מאוד לשים לב לזה שאראגן עולה מאוד יקר. אם זה לא יקר, זה לא בכבישה קרה וזה לא מקורי, ושמו בזה כל מיני חומרים ופילרס ואני לא יודעת מה. זה השמנים המאוד מיוחדים האלה, הם בדרך כלל באים בקטן. נשים כמה טיפות מזה.
שמן המפ, בעצם הוא טוב להכל. זה מהצמח של המריחואנה. נשים קצת מזה טיפה. זהו בעצם. עכשיו לוקחים את הבלנדר יד, רגע נזיז את זה הצידה שאני לא אעשה פה בלגן. תראו איך זה נראה. זה לא יכסה, אל תדאגו. כשמערבלים את זה היטב עם הבלנדר, זה נהיה עיסה שהיא ממש נראית כמו מרכך שיער ומורגשת כמו מרכך שיער. צריך באמת לערבב טוב שלא יהיו גושים בשיער. טבעי טבעי, אבל צריך גם שיהיה נעים. זה הפסקה שתראו. מקווה שאפשר לראות. אחרי שעושים סבונים, כל הכנה נראית כאילו piece of cake פתאום. טוב, אני אמשיך אחר כך עוד, אני לא רוצה לעשות רעש סתם. תמיד כדאי להשתמש בכף עץ ולא מתכת בדברים האלה, הנה ככה זה צריך להיראות. זהו, מורחים את זה קצבה קצבה על השיער. ממש גם אפשר להחדיר לקרקפת. לוקחים כובע מקלחת, שמים על השיער ומחכים חצי שעה, שעה, כמה שאפשר. הרעיון הוא שזה יהיה חם. בחורף אפשר אפילו לשים על הכובע של המקלחת כובע גרב. זהו. לני, שקט! כלבה שלי זה משהו. טוב.